הלב הוא האיבר החשוב ביותר בגוף האדם, ומצבים של מחסור באספקת דם תקינה אל שריר הלב הינם מצבים רפואיים מסוכנים. שני המצבים הנפוצים באופן יחסי הינם תעוקת לב והתקף לב. למצבים אלו תסמינים ברורים, שעם הופעתם יש לפנות בהקדם לבירור רפואי ולהתאמה טיפול. על כך ועוד בסרטון הבא. למה בעצם חשוב לאבחן ולאבחן מוקדם מחלות לב באופן כללי והתקף לב באופן פרטני? המיידיות של הטיפול, או נאמר מספר השעות שחולפות מרגע שמתחיל התקף הלב ועד שאנחנו מגיעים לטיפול, קובע בצורה משמעותית את הנזק שנגרם ללב. מכאן שקיימת חשיבות עצומה לחינוך האוכלוסייה, לכך שנכיר את גורמי הסיכון להתקפי לב, ונדע להתמודד או לאבחן או לפנות לאבחון כאשר מופיעים סימפטומים שקשורים למחלות לב. נתחיל עם התקף לב. בדרך כלל, מאחר והוא נגרם על ידי חסימה מוחלטת בכלי הדם שמובילים ללב, הוא גורם לכך שיש מצב של חוסר חמצן. חוסר החמצן הזה גורם לכך שהאדם שחווה התקף לב חש תחושה של לחץ בחזה, כאבים בדרך כלל בבית חזה שמאלית, יכולים כן או לא להיות מלווים בהקרנה ליד שמאל, יכולים להיות מלווים בהקרנה לצוואר, לעתים יכולים להיות מלווים בהקרנה לאוזניים. לעתים הכאב יכול להיות לא ספציפי, לא סגולי, ולהתבטא אפילו ככאב דומה לאולקוס, כשריפה או צריבה באזור הבטן העליונה. כל מצב כזה שמופיע בזמן מנוחה הוא מצב שדורש מאיתנו מיידית לפנות לעזרה רפואית. גורם עם ידע רפואי ישתמש במספר אמצעים על מנת לאבחן את התקף הלב. האמצעי הראשון שניתן לעשות בכל מרפאה או בחדר מיון הוא לעשות אקג. אקג מלמד אותנו על התקף חריף בדרך כלל בדרגת ודאות מאוד מאוד גבוהה. קיימות עוד מספר בדיקות, כאשר אחד מהם היא כמובן גם בדיקות דם שמגיעות בשלב מאוחר יותר ומבטאות את הנזק ללב. מה לגבי מחלות לב פחות חריפות, מצבים של תעוקת לב? הכאב במצב של תעוקת לב נגרם בעיקר כתוצאה מכך שכאשר יש איזשהו מאמץ גופני או לפעמים איזשהו סטרס נפשי, נוצר מצב של חוסר איזון בין הדרישה מחד המוגברת של חמצן ללב, ומצד שני החוסר היכולת של כלי הדם החסומים חלקם לספק את אותו דם ללב. מדובר פה בהופעה של כאב שבדרך כלל הוא לוחץ באופי שלו, לעתים זה קוצר נשימה, שמופיע לאחר מאמץ גופני קבוע וסטטי בדרך כלל. הגורם הרפואי בדרך כלל יעשה סוג של בדיקות שיגרום לכך שהלב יועמד באיזשהו סוג של מאמץ. ועם הבדיקה הזאת, ברגע שהלב מועמד במאמץ, אנחנו יכולים לעשות או בדיקת מאמץ פשוטה שבה אנחנו בודקים אקג בזמן מאמץ, או להשתמש בבדיקות הדמיה שכוללות בדיקת אקו או מיפוי לב, שיכולות לתת לנו מדד על דופנות שריר הלב וההתנהגות שלהם בזמן מאמץ גופני. בדיקות נוספות שיכולות ללמד אותנו בדרגת ודאות טובה יותר על קיום של מחלת לב כלילית חסימתית, היא אחת מהן הצנתור הווירטואלי, ה-CT הכלילי. בבדיקת CT אנחנו יכולים לקבל תמונת מצב מדויקת על הצטברות שומן, טרשת עורקים בדפנות כלי הדם, והבדיקה הפולשנית יותר, צנתור, שנעשית בדרך כלל דרך היד או דרך הרגל, יכולה ללמד אותנו תוך הזרקה של חומר ניגוד על בסיס של יוד, על היקף וכמות היצרויות בכלי הדם, תוך שימוש בקרינה מסוג X, קרינת רנטגן. כך שיש לנו היום מגוון רחב מאוד של אמצעים להבחנה ולטיפול במחלות לב, ואנחנו יודעים שהאמצעים האלה לא רק שהם טובים, הם גם יעילים במניעה ובטיפול שלאחר התקף לב.